שלום וברוכים לבית אביחי, שלום למי שנמצא איתנו פה באולם וגם למי שבבית מהזום. אנחנו בערב לכבוד ראש חודש סיוון, ציינו את ראש חודש אתמול כמובן. אנחנו לקראת חג שבועות ולכן הערב הזה יעסוק בציורי התורה. אנחנו נפתח קודם כל בכמה שירים של תמר פילוסוף ומיד נמשיך. נערה טובה יפת עיניים, התיק עדך השקיני מים. נערה טובה יפת עיניים, התיק עדך השקיני מים. שתה אדוני מקום ללון בלילה, מי את תגידי נא בת חיים, היש מקום ללון בלילה. אני רבקה, יש בית לנו, גם תבן גם מספו עמנו, בוא ברוך פנוי בית אכלתי שתה תהיה אורחנו. חן חן נערה יפת עיניים, על כי השקט אותנו מים. חן חן נערה יפת עיניים, על כי השקט אותנו מים. אי לה לה לה, אי לה לה לה,
תודה רבה תמר, וסליחה על הטעות עם השקופית הראשונה. אז חג השבועות הוא חג הקציר, אולי קצת חג מוצרי החלב, זה שנוי במחלוקת, ובעיקר זמן המוקדש ללימוד ואהבת התורה, מכיוון שזה הזמן המזוהה עם מתן התורה. גם אנחנו פה בבית אביחי נציין את ליל שבועות, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו פה בליל החג. יהיו פה יהושע ואריה לוינסון, הרב בן אילאו, עמית סגל, בילה בן אליהו, יהודית ותמר רותם, דוקטור ביטי רואי, בני שבילי, אז יהיה ערב מגוון ומעניין, אז אתם מוזמנים לבוא. מושג שרווח ביחס לימוד תורה הוא 70 פנים לתורה, שזה בעצם ביטוי שפותח פתח למגוון של פירושים אפשריים לטקסט המקראי. מי שרוצה להעמיק בהבנת המושג, מוזמן לחפש את המאמר שכתב בנושא פרופסור חנן אלמק. כשאנחנו חושבים על פירושים למקרא, בוודאי קופצים לכם לראש מושגים כמו רשי או רמב"ן, אבל בעצם כל מוזיקאי שבוחר להלחין פסוקים, כל איש תיאטרון שמעלה הצגה כמו ויומר וילך, או כל צייר שבוחר ליצור יצירת אמנות סביב סיפור מקראי, כל אלה בעצם פרשנים. באמצעות הלחנים, הצבעים והמילים שלהם, הם משתפים את הקהל בהבנתם את הטקסט המקראי. ומוסיפים נדבך של הבנה מחודשת או רעיון חדש, וכל זה 70 פנים לתורה. אז לכבוד חג השבועות, הקרב ובא, הרצאות של הערב יתמקדו בעולם של ציורי התורה. נתחיל מהתמונות העתיקות בדור האירופוס, עד ציורה במפורסמים של רמברנט. אולי כשתחזרו הביתה ותראו איזה ציור מהגן שלכם, מהגן של הנכדים או הילדים, תבינו שבעצם גם זה סוג של פירוש מקראי. דוקטור חגי מסגב, מרצה למקרא וללימודי ארץ ישראל באוניברסיטה העברית, במכללת הרצוג ובגבעת וושינגטון. בנוסף, הוא גם היועץ אקדמי של הסדרה שלנו פה בבית אביחי, ארץ חפר, סדרה ארכיאולוגית, אולי חלקכם צופים בה. דוקטור חגי מסגב ייקח אותנו הרחק לבית הכנסת דור האירופוס לציורי הקיר שנתגלו שם. ערב טוב. לפני שנצפין לסוריה, לבית הכנסת של דור האירופוס, אז זה כמה מילים בכלל על בתי כנסת וציורי בתי הכנסת העתיקים. אנחנו מדברים על בתי כנסת כמובן מהעת העתיקה. מוסד בית הכנסת עצמו קיים כבר למעשה משלהי בית שני. אנחנו יודעים עליו בעיקר מאזכורים בספרות התלמודית, בברית החדשה, אצל יוספוס, וגם מכתובות אחדות יווניות שנמצאו בירושלים, שמדברות על סינגוגוס, וארכי סינגוגוס של המשפחה שהקימה את הכנסת, אבל משם אין לנו שום שרידים אומנותיים. יש כמה בתי כנסת שמוכרים ממאה הבית, מהרודיון, מגמלה, מכל מיני מקומות, אין לנו מהם שום ציורים ידועים לנו. על פי התלמוד הירושלמי, התחילו לצייר בבתי כנסת בימיו של רבי יוחנן. זאת אומרת, אנחנו מדברים למעשה על המאה השלישית, על התקופה הרומית, כן, מה שנקרא שלהי העת העתיקה. ויש שם באמת משם כמה וכמה בתי כנסת, יש מחלוקות ארכיאולוגיות על תיארוכם של בתי כנסת, אבל אם אנחנו לוקחים למשל את בית הכנסת של חמת טבריה, על יד קברו של רבי מאיר בעל הנס, אז אם אכן מדובר על בית כנסת מן המאה השלישית, הרביעית, אז שם הוא בהחלט בית כנסת עם אומנות עשירה מאוד בפסיפס. ושם אנחנו מתחילים לראות באמת התחלות של התייחסות למקרא, אבל כאילו, לפני שחשבתי על ההרצאה הזאת, אמרתי לעצמי, בתי כנסת של היום, יש גם בהם אומנות. אבל אני לא חושב, אני כמעט לא זוכר, בתי כנסת שיש בהם ציורי סצנות מקראיות. זאת אומרת, יש הרבה מאוד סמלים. 12 השבטים, שבעת המינים, מנורה, אריות. אין סצנות, אין סיפורים. אולי בגלל שאנחנו נמנעים בכלל מהיום בבתי כנסת מדמויות אדם, אני לא יודע, אבל אני לא בטוח בזה, אבל אין, אנחנו כמעט ולא רואים דברים כאלה. כשיש ציורים בבתי כנסת זה נועד כדי לשמש כסמלי זהות, זה נועד לתת איזושהי אווירה לבית הכנסת, להדהד ערכים מסוימים,
ומה שנפוץ היום למשל, אם ניתן שתי הדוגמאות האלה, של שבעת המינים ושנים עשר השבטים, אז עם ישראל וארץ ישראל, אפשר להגיד ככה בגדול. אבל שוב, באמת מקומם של ציורי המקרא נפקד. ובעת העתיקה, האמת היא גם כן שרוב אומנות בתי הכנסת העתיקים, היא גם כן בכיוונים האלה, יש אומנם סמלים שונים, כן, גלגל המזלות. יהודי מאוד נמצא כמעט אך ורק בבתי כנסת. מרוב יהדותו יש לנו באמצע גלגל המזלות את דמותו של הליוס אל השמש עם מרכבה רתומה לארבעה סוסים. אבל כן, זה מופיע כמעט רק בבתי כנסת הדבר הזה, וזה מה שאומר שהפער בין התפיסות שלהם לגבי מה מותר לצייר בבית כנסת ומה אסור ולבין התפיסות שלנו הוא פער גדול מאוד. אז כשאני מנסה לתאר לעצמי, לחשוב כמה בתי כנסת עתיקים בארץ ישראל יש עם סצנות מקראיות, לא הרבה, לא הרבה. בית אלפא מפורסם, הוא נתגלה גם כבר לפני למען 100 שנה בערך, ויש שם ציורי עקדה, ציפורי יש כמה וכמה ציורים, אנחנו נדבר עליהם. חוקוק כמובן עשירה מאוד בפסיפסים של סצנות מקראיות, יונה והמבול ותיבת נוח ומגדל בבל ומה לא. לא רחוק משם בית הכנסת בחירבת חמם, מה שנקרא, שגם הוא יש בו סצנות דומות מאוד בפסיפסים, אבל בסך הכל לא הרבה. ולכן בית הכנסת הזה בדור האירופוס הוא די מפתיע מהבחינה הזאת. כן. אנחנו מדברים על בית כנסת לא בארץ. כן? ככל הנראה זה גם המקומות, בית כנסת התחילו כנראה בחול לפני שהם הגיעו לכאן לארץ כמוסד. אני מדבר על מבנה, כן? אנשים התפללו בכל מיני מקומות גם לפני כן, אבל מבנה, ציבור גדול, מוקדש לנושא הזה, ככל הנראה המקור הוא באמת באזור אנטוליה וסוריה. ואנחנו מתמקדים כרגע בבית הכנסת הזה. אתם רואים כאן את העיירה העתיקה דורה שנמצאת על נהר הפרט. וזה תוכנית העיר, פחות או יותר. ואתם רואים כאן, הנה, פה מסומן בית הכנסת בין המבנים האלה, וכאן תוכניתו, כן, הבית כנסת שנמצא בתוך כל הרובע הבנוי הזה, לא רחוק ממנו כנסייה. ויש פה גם כמובן מבנים פגניים, והרבה מאוד רובעי מגורים, כן, זה עיר מעורבת. בית הכנסת נמצא, כמו שאתם רואים כאן, בצידו המערבי, של היישוב, בצידה המערבי של העיר, צידה המזרחי יושב על הפרט, אבל העיר הזאת היא עיר ספר. עיר ספר בין האימפריה הרומית לבין האימפריה הפרטית. והם אויבים נצחיים, כן? מאות שנים נמשכות המלחמות בין שתי האימפריות האלה, והעיר הזאת היא כמובן עיר שעומדת בחזית, ואי שם לקראת סוף המאה השלישית, האימפריה הרומית רואה לנכון לבצר את העיר. נקודת התורפה של העיר היא דווקא לא במזרח, אלא במערב, מכיוון שבמזרח יש נהר. וכל המבנים שנמצאים פה צמודים לחומת העיר, נידונו לא להריסה, אבל למילוי עפר ולהפיכתם לחלק מהחומה. וכך הם יוצאים מכלל שימוש. בית הכנסת פשוט ממולי עפר עד גגו, ויוצא משימוש. מה עשו היהודים שהתפעלו שם? אין לי מושג, אנחנו לא יודעים לאן הם הלכו, אבל לנו זה אוצר גדול, כי האפר הזה שימר את בית הכנסת בצורה פנטסטית, כפי שלא השתמר שום בית כנסת אחר בסביבה, ולכן כשהתחילו לחפור שם לפני 100 שנה, כבר בפני השטח בצבץ הקיר עם התחלות של ציורים, וככל שמעמיקים פנימה, אתם רואים, זה צילום לפני 100 שנה, עם איזושהי אישה מקומית שבאה לראות מה באמת מדובר פה, שחור לבן, אנחנו תכף נראה את הציורים האלה בצבעוניים יותר. כל הציורים הועתקו ממקומה, הם נמצאים כמדומה לי במוזיאון בדמשק, אם אני זוכר נכון. והם משוחזרים בבית התפוצות כמובן. גם כן אפשר לראות שם. אז זהו, אז זה הקורותה של בית הכנסת הזה באופן כללי. והוא באמת נורא מפתיע, מכיוון שהוא מלא, כל קירותיו מלאים בריבועים ריבועים, ובכל אחד מהם סיפור אחר. כן, פה בבית הכנסת הזה יש סיפורים, סיפורי מקרא, דמויות מקראיות וסיפורים שלמים, סצנות שלמות. כמובן, אנחנו לא נעבור פה על כל הדמויות וכל הסיפורים, אלא אין לנו זמן לזה, וזה גם לא, אני אומר מראש, יש לנו, מתעסקים בציורים האלה כבר 100 שנה.
המון תיאוריות והמון פרשנויות, ואפילו דמויות שאתם יכולים לראות אותם פה, שני אנשים האלה כאן, משני צידיו, של משני צידי הגומחה, למשל, הם די דומים, כן? אבל אנחנו מניחים, למרות שזה לא כתוב כאן, שהבן אדם הזה עם המגילה ביד, או מה זה מניחים? יש טוענים שזה משה רבנו, שקורא את התורה, ויש טוענים שזה עזרא הסופר. אי אפשר לדעת. כן? לא כתבו מה זה. יש כמה סצנות שלהם כן כתוב, שם אפשר לדעת יותר בקלות. הדמות הזאת, כמה שאתם מצליחים לראות כאן, עם ירח וכוכבים מעליו, זה ככל הנראה אברהם. אז את חלק מהם אנחנו עוד מעט נראה יותר מקרוב. ואני כבר עכשיו אנחנו יכולים להיות מופתעים, כן? אברהם עם זקן שחור קצר? מה זה? הוא לא אמור להיות עם זקן לבן ארוך? אבל זה תפיסות אומנותיות אחרות. טוב, אז זה כאמור התמונה הכללית של איך שנראה קיר אחד מבית הכנסת הזה, ואתם רואים כאן, יש כאן 4 קומות של ציורים עד למקום שבו זה ישתמר. וכמה דוגמאות, כן, שאולי אפשר באמת לעבור עליהן. הנה אני כאן על התמונה השמאלית, התמונה הצבעונית יותר, אל תדאגו, במקור זה לא כל כך צבעוני, כן, זה עבר הרבה שיפוצים ושיפורים, פרטייט שמפרבסת, מה שנקרא, ורק על פי הכיתוב היווני כאן, שאם אני אגדיל אותו גם אפשר יהיה לראות את זה, אנחנו יודעים שהאיש הזה שלבוש בבגדי ובגדים פרסיים לחלוטין, הוא אהרון הכהן. כתוב כאן אהרון, אונן כתוב ביוונית. ועל פי זה אנחנו יכולים להבין את כל הסצנה הזאת. אנחנו מדברים כנראה על חנוכת המשכן. יש כאן מסביב, יש כאן 5 דמויות. קשה לדעת מיהו כל אחד, לא תמיד, לא, אבל יש לנו כאן פר, ויש לנו כאן כבש, ויש לנו כאן מבנה של מקדש יווני שמייצג כמובן את המשכן, ואתם רואים גם את 3 הפתחים פה למעלה, שמעל אחד מהם הפרוכת מוסטת הצידה. אז זה ככל הנראה הסצנה של חנוכת המשכן, ושוב, אנחנו מנסים להתחיל למצוא איזשהו היגיון, למה דווקא סצנות אלה נבחרו ולא אחרות, כן? סך הכל התנ"ך מלא בסיפורים ובאירועים, ואנחנו מנסים למצוא איזשהו מכנה משותף לכל הדברים האלה. האם יש איזשהו רעיון שאותו הם רוצים להנחיל, דווקא אותו, ולכן הם בוחרים דווקא סצנות כאלה ולא אחרות? אני קראתי הרבה תיאוריות על הדברים האלה. לעניות דעתי, אף אחת לא שלמה לגמרי, ואף אחת לא מסבירה את הכל, כן, באופן לגמרי עקבי. אבל בסדר. אני רוצה להתמקד דווקא בסצנה הימנית. היא די מעניינת. קודם כל, כמובן, הנה שוב המקדש, לידו המנורה, וליד המנורה לולב ואתרוג. אבל כאן יש סיפור, ודי קל לראות מהו הסיפור הזה. הנה יש לנו פה, נתחיל מלמעלה למטה, כי זה סדר האירועים. כן? אתם רואים כאן אוהל, ובתוך האוהל דמות. במרכז יש מין מבנה שהוא ככל הנראה מזבח, על ידו אדם שמחזיק בידו מאכלת, כן? ולמטה סצנת הסיום, האיל הנאחז בסבך. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה למעשה על סצנת העקדה. אבל פה זה מעניין, אז מה זה הסיפור הזה של האוהל? מה? שרה באוהל, נכון, זאת אומרת שהסצנה הזאת, בעצם יש פה סדר, יש פה סיפור שלם שמתקדם דרך 3 תמונות. הוא מתקדם החל מבשורת הלידה לשרה ככל הנראה, אולי זה אשר היד הזאת שנמצאת פה למעלה, אל סיפור העקדה עצמו, וכמובן אל סיומו המשמח. מה? אל תשלח, כן, רק נדמה לי שלא כתוב כאן אל תשלח, מה שכן כתוב בבית אלפא. עכשיו, זה מעניין, כן, הקשרים האיקונוגרפיים האלה בין בתי הכנסת, בית אלפא הוא בית כנסת הרבה יותר מאוחר מדור האירופוס. לצד בית אלפא יש גם בית כנסת בציפורי, גם הוא בנותה תקופה פחות או יותר, וגם שם זיהה החופר של האתר, שם באמת יש שם רק חצי ציור, בקושי את הראש הקשת וההתחלה של ראש בפנים,
והאינטואיציה שלו באמת הוכיחה את עצמה, הוא אמר, הנה עוד פעם דמות של שרה באוהל, ויש לנו הקבלה נורא מעניינת לציורי כנסיות ברוונה שבאיטליה, שגם שם יש סצנה שלמה שבמרכזה העקדה, בתחילתה הבשורה, שלושת המלאכים שבאים לבשר לשרה על הולדת הבן, ואחר כך כמובן העקדה עצמה. אצל הנוצרים יש לדבר הזה תפקיד מאוד משמעותי, מכיוון שכל הסצנה הזאת מבחינתם מבשרת את סיפור הברית החדשה. שלושת המבשרים, המתבשרת, הלידה הפלאית, ובסופו של דבר גם העקדה עצמה, שהיא הסיפור המרכזי של הנצרות. והנה אנחנו רואים למעשה את אותה סצנה בדיוק, הרבה קודם, בדור האירופוס. ואוקיי, אנחנו יכולים לנסות להתחיל כאן דיון, מה משפיע על מי, למה זה נבחר, כאילו, אני מבין בהחלט את ההיגיון של הסצנה הזאת בנצרות, אני מבין לגמרי גם את ההיגיון של הסצנה הזאת ביהדות, כן, העקדה היא בסך הכל סיפור מכונן, אחד מהסיפורים המכונים יותר חזקים שלנו, והעיצובים מאוד דומים, כן. גם היד הזאת שנמצאת פה למעלה זה אייקון, כן, אנחנו נפגוש אותה לקראת הסוף שוב ושוב, כי האומן יש לו בעיה, את אברהם בסדר, זה בן אדם, איל זה איל, איך אתה מצייר את אלוהים? אין בעיה, כמו שראינו בבתי כנסת בארץ, לצייר את הליוס. אין להם בעיה לצייר את עונות השנה בדמות כל מיני נשים. אבל את אלוהים עצמו איך תצייר, כן, הליוס זה הליוס, אבל אלוהים זה אלוהים, אתה לא יכול לצייר אותו גם כן בתור עוד בן אדם, אז אתה מצייר יד. והיד הזאת, בכל מיני מנחים ובכל מיני תנועות. אז זה למשל דוגמה לבחירת, מה עשיתי? כן. זה דוגמה לבחירת נושא ש... רגע, בסדר. זה דוגמה לבחירת נושא שאנחנו יכולים לנסות, אנחנו יכולים להבין למה הוא נמצא כאן וגם איך בחרו לעצב אותו. הסצנה הבאה שאני רוצה להראות כאן מעוצבת בצורה מאוד מעניינת, גם היא, ואתם יכולים לראות מצד אחד, משמאלה, כמי, יש תמיד את הידיים מלמעלה, כן? אלוהים נמצא פה בתמונות האלה. אז מצד שמאל יש פה צבא. אלוהים זה אנשי צבא כולם. מצד שמאל, מצד ימין, גופות, צפות במים. יש פה בן אדם ממתה ויש גם פה בן אדם ממתה. האם זה אותו אדם שמצויר פעמיים, פעם אחת לפני החצייה ופעם אחת אחרי החצייה? זה ככל הנראה משה. אבל מה שיותר מעניין זה הפסים האלה שמצוירים כאן באמצע בין הצד הזה של הים לצד הזה של הים. למה יש כאן פסים? אז הפסים האלה פה, שנייה, תודה. הפסים האלה פה הם פסים שמייצגים את השבילים שבהם בני ישראל חוצים את הים. יש פה 24 קווים שמייצגים בעצם 12 שבילים, ופה אנחנו כמובן נכנסים בכלל לא לסצנה מקראית, אלא לסצנה מדרשית. הצייר כאן צייר מדרש, על פי המדרש, שעדיין לא נכתב, כן, עדיין לא הועלה על הכתב, הוא יועלה על הכתב יותר מאוחר, אבל הוא כבר נפוץ בבתי כנסת, כן, באי בית הכנסת כבר שומעים אותו, ושוב, אנחנו מדברים על דורה, כן, אנחנו מדברים על סוריה, אנחנו לא מדברים על ארץ ישראל. על פי המדרש, באמת הים נחלק ל-12 שבילים, וכל שבט עבר בשביל משלו. מאיפה הם שמעו את הסיפורים האלה? האם מחכם ארץ ישראלי שהגיע אליהם? דורה לא ידועה לנו כאיזשהו מרכז תורה גדול. חכמים מבבל, לאיזה קהילה הם היו קשורים יותר, לקהילה הבבלית, לקהילה הארץ ישראלית, הם על הגבול. כן, יש לנו פזילה גם לכאן וגם לכאן. שימו לב באמת שהדמויות כאן במקרה הזה לבושות בצורה הלניסטית לחלוטין, הלניסטית, כן, וטוגות עם הפסים האלה, כמו פסי התליטות שלנו עד היום הזה. אבל כן, זה סצנה מדרשית לחלוטין. שתי הסצנות האלה של העקדה ושל קריאת ים סוף, אוקיי, סיפורים מכוננים בהחלט, אבל זה, אני לא יודע אם להגדיר, כאילו, לפי מה אני מודד אם סיפור הוא סיפור מכונן או לא סיפור מכונן. הסיפור פה הוא סיפורו של אליהו בהר הכרמל. כן, כאן אתם רואים שוב את המזבח. המזבח תמיד מצויר באותה צורה, לא כמו המזבחות הידועים לנו מהמקרא, אז המזבח הוא
העיצוב שלו הוא לא מקראי, אבל הוא מזבח. ועל המזבח אותו השור, והשור הזה כבר עולה כמובן באש, כשאתם רואים את האנשים מסביב מביאים כדי מים ושופכים, בדיוק כמו שכתוב בספר מלכים, שנו וישנו, שלשו וישלשו, והמים הולכים מסביב והאש בוערת. למה זה נבחר? כאילו, האם יש פה איזושהי אמירה כנגד העולם הפגני שבו נמצא בית הכנסת הזה? כאילו, זה כבר לא רק סיפורים מכוננים לאומיים של היווסדות העם, זה כבר משהו עם אמירה מקומית יותר לקהילה שנמצאת פה, לחיזוק, למשהו דומה לזה. אז גם זה מוצא את מקומו על כתלי בית הכנסת. אבל שוב, כמו שאמרתי, יש כל כך הרבה ציורים של ליצור מכנה משותף לכולם, זה קצת בעייתי. היה להם פשוט המון מקום, הם ציירו המון ציורים. הסצנה הזאת של אליהו בר הכרמל ממשיכה עוד, לעוד ציור אחד, וזה הציור הימני פה. הנה אותו המזבח. הפעם אין עליו אש, יש רק פר למעלה, האש לא מגיעה. וגם כאן יש מדרש. כי בתוך המזבח יש דמות קטנה, וליד הדמות נחש. מה הסיפור? הסיפור הוא שהוא סיפור מדרשי. הסיפור המדרשי מערב בתוך סיפורו של אליהו על הר הכרמל עוד דמות אחת מסיפורי אליהו ואחיו. הדמות הזאת היא חיאל בית אלי, שהוא זה שבנה את יריחו, והתקיימה בו כללתו של יהושע בן נון, בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. חיאל בית האלי הזה, על פי המדרש, עובד עבודה זרה, ומשתף פעולה כמובן עם כהני הבעל, שזה החבר'ה האלה שעומדים כאן מסביב למזבח. והם, שוב, המדרש אומר, הם ידעו שלא אמורה לרדת שום אש מהשמיים, ולכן הם התמינו אותו בתוך המזבח, כדי שכשהם יתנו לו את האות, הוא ידליק אש. ואז בא נחש ומקיש אותו. והתוכנית מתקלקלת. הנה הציור. שוב ציור מדרשי. כן, כאן הסצנה המקראית מקבלת פה פרשנות, והפרשנות הזאת למעשה אנחנו מוצאים אותה פה כמדומה לי פעם ראשונה, זו שוב לפני שהמדרשים עולים על הכתב. האם גם זה, זה חלק מאותו עימות פגני, כן, אבל אם אני הולך לתמונה השמאלית שהיא שוב מדרשית, למרות שאנחנו חוזרים פה לאירועי יציאת מצרים, אז שוב, כמובן, המשכן פה, אתם רואים את המנורה ואת השולחן, וכאן נמצאת באר באמצע, ואת הבאר הזאת, שוב, אדם שעומד לידיים, מקל, אני לא יודע אם מדובר פה על משה או על נשיאי העם שבאים ממשענותם, כמו שכתוב בשירת הבאר בספר במדבר, אבל מה שאני כן רואה זה שמהבאר הזאת יוצאים 12 יובלים של מים, אחד לכל אוהל, ושוב אנחנו מדברים פה על מדרש, שהנשיאים חקקו פלגים פלגים של מים מן הבאר לכל מאהל של שבט, וכל שבט מיוצג פה באוהל אחד, כשבפתח האוהל עומדים האנשים שמקבלים את המים הישר אליהם הביתה. שוב, לא כתוב בתורה עצמה, זה רק, גם הדבר הזה הוא סצנה מדרשית לחלוטין, וגם זה נמצא כאן. שוב, זה כבר לא שייך לא לעימות הפגני, זה איזשהו סיפור ניסי מסיפורי המדבר. אני יכול לעבור ולהגיד שכל הסיפורים פה הם סיפורי ניסים, אבל אני לא בטוח בזה, מכיוון שתקחו למשל את הסצנה הזאת, זה לא בדיוק סיפור ניסי. הסיפור פה הוא סיפורו של משה בטבע, לכן תמר שרה לנו. והנה בת פרעה עם נערותיה על החוף. הבניין הקטן הזה פה זאת התיבה. עד לכאן, זה שוב, הציורים הם ציורים בסמלים, כן, הוא לא צייר פה באמת טבע. זה מין ציור שמסמל באופן כללי, גם ספינות יכולות להיות מציורות בדיוק בצורה הזאת, גם מקדשים וגם ערים שלמות, יש להם תמיד אותו. אבל אלה הנערות, ובת פרעה יורדת ליאור, וכמו שאתם רואים, כשנכנסים אל המים אז מורידים את הבגדים, אין להם שום בעיה שתופיע דמות עירום נשית על הקיר בבית הכנסת, כן? ואחר כך התינוק עולה למעלה והוא מועבר מיד ליד. כן, הציור הזה כמובן הוא לא, זה לא תמונה מקומיקס. יש פה כמה סצנות בבת אחת על אותה, על אותו ריבוע. זה כן סוג של סיפור מכונן, אבל הוא לא ניסי. כן, הוא כבר לא, הוא לא בדיוק סיפור הבשורה. זאת אומרת, למה הוא גם כן כאן? הוא כאן, כן, הוא
אנחנו יכולים לנסות לקשר אותו, אבל שוב, ההמחשה פה היא באמת מאוד מאוד מעניינת, כי הם באמת ניסו לרדת כאן לפרטים. אוקיי. הציור האחרון, וזו הסצנה האחרונה שעליה נדבר, זה באמת אחד מהמפורסמים. אני חושב שזה הציור המפורסם ביותר מבית הכנסת הזה, והוא חזון העצמות היבשות של יחזקאל. תשימו לב, הידיים כמובן ידי אלוהים. כן, במפורש שכתוב שם גם הייתה על היד השם. כן, ויביאני לביקה, זה כתוב במפורש בפרק הזה, בפרק למזיין ביחזקאל. ויש כאן את כל הסיפור שוב, לפי הסדר ולא לפי הסדר. כאן זה העצמות, וכאן הם כבר הופכים להיות גופות שלמות, כאן הם כבר עומדים על רגליהם חיל גדול מאוד, ואחר כך גם באה בהם הרוח. אבל אתם רואים את הצירוף הזה? את יד האלוהים למעלה ואת ידו של האדם שמקבל את רוח החיים מהיד שמושטת אליו? מיקלאנג'לו לא הכיר את הציור הזה. אבל כשהוא חשב איך להמחיש את נתינת רוח חיים באדם על תקרת הקפלה הסיסטינית, הוא בחר באותו פתרון. זה נורא מעניין, כן? העניין הזה, זה לא... אני לא יכול לדבר פה על איזושהי מסורת אמנותית שעברה מדורה לרומא, כן? לרומא של המאה ה-16. אין לנו מסלול כזה. אין לנו גם... אני לא חושב שאנחנו מכירים גם איזשהן תחנות ביניים כאלה. אבל איכשהו הדמיון האומנותי של שני האומנים האלה, במרחק של 1200 שנה זה מזה, הוביל אותם לאותו פתרון. ויד האלוהים בכמעט מגע, לא במגע ממשי, בדיוק כמו בוותיקן, מכניסה את הרוח באנשים האלה, שהם אגב לבושים פה כבר בלבוש פרטי לחלוטין. הם לא בלבוש הלניסטי. יש גם איזה ניסיונות להסביר למה אלה לבושים פרטי, אלה לבושים הליניסטי, גם שם אני לא חושב שיש איזשהו ניסיון שמסבר את האוזן עד הסוף. בכל אופן, באמת הסיוע המהיר הזה מאוד, כן, מאוד סלקטיבי שעשינו כאן, באמת מעלה שיש לנו כאן, כנראה יש איזושהי מחשבה מאחורי בחירת הסצנות, אבל יש גם העשרה שלהם, גם מבחינת הוספת פרטים שאינם נמצאים במקרא וכן נמצאים במדרש, שמטרתם הרבה פעמים להאדיר את הנס ולהאדיר גם את סגולת ישראל או את עם ישראל או איך שלא נקרא לזה. וגם הסצנה הזאת היא כמובן סצנה של נחמה ושל גאולה ושל תחיית המתים, שנועדה כמובן לטעת תקווה בליבות האנשים שנמצאים אי שם בגולה הרחוקה שם בסוריה, בתקווה שזה בסך הכל כאן בסביבה, כן? אזור של הבקעת דורה היא הבקעה על פי חז"ל ששם התרחש חזון העצמות היבשות. דורה לא כתוב בספר יחזקאל, אבל האמירה החז"לית היא זה בקעת דורה, והנה הבקעה והנה חזון העצמות והנה התחייה של היהודים שיושבים בדור האירופוס. אני חושב שעם התמונה הזאת, שהיא תמונת נחמה, אנחנו יכולים בהחלט לסיים את הסקירה הזאת ולהעביר את השרביט הלאה. אנחנו לא יודעים הרבה, אני יכול להגיד לך מתוך זה רק לפחות שמדרשים הם ידעו. זאת אומרת, היו להם דרשנים, לא, זה אומר שהיו להם דרשנים שם, שהיו להם חכמים דרשנים, שעמדו בקשר עם מרכזי המדרש בארץ ישראל או בבבל או במקומות כאלה. טוב, תודה רבה. את הרקיע השמיים
השיר הבא זה לחן של אביתר בנאי למילים מתוך הזוהר בשילוב עם מילים מקוריות שלו. תתה רחמים דילך כמה ימים בנחלים ומקורים ומבועים מתפשטים מנח לכל סתרה מנח קולה מנח קולה עד שנפגשנו אני ואת הייתי צריך את הכאב כדי לרגע להתקרב היום אני איתך ואני יודע כמה עומק יש בלי גבול בנחמה שנפגשנו אני ואת הייתי צריך את הכאב כדי לרגע להתקרב היום אני איתך ואני יודע כמה עומק יש לי גבול בנחמה יקרה היא מפנינים כמה גניזים תמירי נטבח כמה פליאה
נפקין מנח עד שנפגשנו אני ואת הייתי צריך את הכאב כדי לרגע להתקרב היום אני איתך ואני יודע כמה עומק יש בגבול בנחמה תודה רבה תמר, תודה חגי. יעל מלי היא חוקרת אומנות ומחברת הספרים אומנות כפרשנות שעוסקים בפרשת השבוע ומועדי ישראל בעירי אומנות וגם מדריכת סיירי אומנות באירופה. יעל יכולה לדבר פה על הרבה נושאים אבל היום תדבר על ציורי התורה של רמברנט. שלום לכולם. תודה לתמר שהביאה אותנו אל אור גנוז אחד ואני אביא אתכם אל אור גנוז אחר. האור הגנוז שבסופו נגיד בלשונו של הרב קוק על היצירות של רמברנט. באמת רמברנט עוסק הרבה בנושאים מן התנ"ך, גם מהברית החדשה שזה פחות מעניין אותנו, אבל אנחנו רואים שזה חביב עליו באופן מיוחד. למרות שציורי תנ"ך היו מקובלים בהולנד במאה ה-17 מאוד, הנה אנחנו נדגים עכשיו גם למה, ועסקו בהם גם אומנים אחרים, ובכל אופן, בכל יצירה של רמברנט, גם שלכאורה נראית פשוטה, יש משהו אחר ומיוחד. כאן אנחנו רואים את הזוג אנסלו והאישה שלו, אלטיה, חברים של רמברנט שלרגל חנוכת הבית שלהם הזמינו תמונה, התמונה הזאת היא ממש גדולה וממש מרשימה, נמצאת בגמלדה גלרי בברלין וראיתי אותה שם, נפעמתי. למה נפעמתי? כי יש כאן בעצם שלוש דמויות, תסתכלו. הדמות הראשונה כאן מצד שמאל זה התנ"ך שלפי החוקרים אומרים שזה התנ"ך שהיה בבית של רמברנט, אותו תנ"ך שהזכרתי כאן שאמרתי שכשהוא ביום אחרי פטירתו עשו ספירת מלאי כי הוא פשט את הרגל והיו צריכים לקחת את כל הדברים מהבית, אז הספר היחיד שעוד נשאר לו זה היה ספר התנ"ך והנה אנחנו רואים אותו כאן. אבל יש משהו מיוחד בספר הזה, כי איכשהו רמברנט מצליח ליצור אור שכאילו בוקע מתוך הדברים, בוקע מהדמויות, בוקע מהספרים. אז הנה הספר כאן עם האור הגדול עליו, זאת הדמות הראשונה. יש לנו דמות באמצע שלכאורה היא הדמות המרכזית, כי זה הבעל שמלמד תורה את אשתו. כאן יש ספר והוא אפילו הפה שלו מעט פתוח, והוא מלמד אותה תורה, היד ככה גם באיזושהי תנועה של הסבר, והוא המלמד האקטיבי, והיא הלומדת הפסיבית, יושבת ככה מכונסת, אבל ממש כפשוטו מטה אוזן ושומעת כל מילה. אבל אם מתבוננים בתמונה הזאת עוד רגע, אז רואים שהוא בעצם כומר אנסלו הוא הדמות הממצעת, הוא הדמות המתווכת בין הספר שיש לו אור מאוד עז, הוא אפילו טיפה אחורה וטיפה בצל, והיא זאת שזוהרת. היא האישה שקיבלה את האורייתא הגדולה, שזה מעורר מחשבה, אני לא יודעת למה רמברנט מתכוון, אבל ככה אני רואה את היצירה הזאת. מתוך החושך הזה בוקעים שני אורות, אור של התורה ואור של מי שמקבלת אותה. גם אמרתי שזה מיוחד, הלימוד תורה בהולנד של המאה ה-17, זה בגלל שהם נמצאים בתקופה של שינוי.
עד המאה ה-16 הייתה הכנסייה הקתולית המתווכת היחידה בלימוד כתבי הקודש, נקרא לזה. זאת אומרת, אנשים לא היו להם ספרים בבית, גם אנחנו מדברים לפני עידן הדפוס. לותר והדפוס זה הולך ביחד, וכאשר יש לאנשים כבר ספרים וגם הדת משתנה לפחות בחלק מארצות השפלה ובוודאי בהולנד לדת פרוטסטנטית, כבר כל אחד יכול ללמוד בבית, אפילו אישה זקנה. ואתם רואים אישה זקנה לומדת, זה נראה לכם, טוב, נו, בסדר, מה? היא קוראת צנה אורנה, אני אומרת כמובן בצחוק. אבל זה נראה לנו לגמרי בסדר, אבל זה ממש חידוש. ושוב, האור בוקע מתוך הספר, והספר שוב הוא בלט, תסתכלו על הדפים, ספר שהשתמשו בו הרבה, והאישה הזאת היא כנראה האימא של רמברנט, ככה מזהים אותה. גילוי נאות, לא בטוח שהיא ידעה לקרוא, כי בטוח שהיא לא ידעה לכתוב, משום שיש מסמכים שהיא חותמת בצלב קטן. אז אם היא הייתה יודעת אפילו את השם שלה לכתוב, היא מן הסתם הייתה כותבת, לכתוב היא לא ידעה, אבל אולי היא ידעה לקרוא. בכל אופן, בזה שהוא נותן לה כבוד שהיא כאילו הנביאה חנה ואני, או אנה, ואת הסיפור של הברית החדשה אני לא אספר כאן, בכל אופן הוא נותן לה המון כבוד, והיא לומדת ומתבוננת, ושוב אור בוקע מן הספר. תסתכלו איזה יופי, אבל הספר לא בעברית. גם כאן, האישה זקנה קוראת בתנ״ך, זה ציור שצייר מישהו מהסטודיו, מבני החוג של רמברנט, ושוב אנחנו רואים את השקיקה הזאת ללמוד, את המבט הזה הרוכן ישר עם משקפי המצבט אל תוך הספר. האהבה הזאת לתנ״ך וציורי התנ״ך המאוד יפים הביאו את היהודים, בעיקר יהודים משכילים מסוף המאה ה-19 וגם עד מחצית המאה ה-20, להיות מאוד רומנטיים לגבי רמברנט ולשיר עליו שירים. תשמעו, עגנון כתב מחזה על רמברנט, לעולם לא נדע מה היה כתוב בו, כי הוא נשרף בברלין בשריפה הגדולה של הכתבים שלו. ביאלי כתב עליו, מה ביאלי כתב, אני מיד אגיד לכם, כי לא הבאתי את זה כאן, הוא כותב, גאון ציירים זה מן הגויים השיג באורח פלא את הנשמה העברית, ובא עד חקר תכונתה, כאשר לא השיגה שום צייר מן הגויים. וכאן השיר הזה של יעקב כהן, שהוא משורר בשבילנו, הוא די נשכח, אבל תסתכלו איך הוא מתפייט, כי מה, ומאין זה זיו נשמה יתרה על בדיך, וסוד זה בין צל ובין אור, ועומק הראות הפנימית, וקו זה של סבל הציל, ובינה מתוך סבל מאין, חידה לי, אתה לי, ופליאה, הזר הקרוב כל כך. וזה, רמברנט השיג ביושר את תחושת הקרבה הגדולה הזאת, עד כדי כך שאפילו חשבו, היו אמונות, אני לא העזתי לכתוב את זה כי זה כבר באמת פסה להגיד, אבל חשבו שהוא התגייר בסתר, חשבו שהוא עשה בר מצווה לבן שלו בבית הכנסת, 1001 סיפורים קונספירטיביים על רמברנט, שהוא הכיר את שפינוזה והוא היה קשור איתו לאיזה כת מיוחדת, אבל בואו נלך על הדברים היותר פרוזאיים. טענו אפילו שהוא יהודי, ואם הוא לא יהודי אז הוא מאוד קרוב ליהודים. דבר ראשון, הוא מתאר, וזה יהיה בשקופית הבאה, הוא מתאר דמויות יהודיות, שזה לא הנושא שלנו ממש, אבל אני אתן דוגמה. הרחוב שבו נמצא הבית של רמברנט נקרא רחוב היהודים, אבל זה נקרא כך היום. בעבר הרחוב הזה היה נקרא רחוב הרחב, בריי סטרטה, וזה אחר כך עברו ל ניו אמסטרדם, אחר כך הפכה לניו יורק, אבל קודם היו שם הולנדים, והם קראו, לא פחות ולא יותר, ברודווי, זה בעצם הרחוב הרחב של אמסטרדם, שהוא עתק, השם הוא עתק לניו יורק. אז הרחוב הזה באמת היה רחוב גדול ומרכזי, חיו בו אומנים, חיו בו גם יהודים, הוא היה סמוך לרחוב הפורטוגזי, יש עדויות לכך שהוא הכיר יהודים, לא כל היחסים שלו עם היהודים היו טובים, אבל עם מנשה בן ישראל ועם הרופא כנראה שהיחסים היו טובים, והוא גם צייר דיוקנאות שלהם, את של מנשה אנחנו נראה. הוא השתמש יותר מכל צייר אחר עד למאה ה-20, הוא השתמש באלף בית עברי, עד כדי כך שאמרו שהוא יודע עברית, והיום כבר זו לא דעה מקובלת במחקר, אבל אנחנו נראה את הכתובות האלה מיד.
והעיקר הוא הסעיף החמישי, שציורי התנ"ך הרבים שלו הם משקפים פרשנות מיוחדת במינה. טיפה הראיתי לכם אפילו רק איך הוא מתאר אנשים שלומדים, ותאמינו לי שזה מיוחד. זה מנשה בן ישראל, על התמונה הזאת אנחנו נדבר עכשיו מיד. הבאתי דוגמה ממש נוגעת ללב של דמות של יהודי, דווקא יהודי מזרח אירופי שהגיע באותה עת לברח מפרעות תח ותת כנראה לאמסטרדם, ותסתכלו על המבט היהודי המעמיק שלו. על חלק מהדברים אני שמתי כאן את הספרים, כי למשל על התמונה הזאת וגם על התמונה הזאת אני כתבתי בשני הספרים. זה יעקב והמלאך, אפשר לקרוא בספר בראשית, וזה לפרשת ואתחנן, אבל חלק מהדברים אני אומר גם עכשיו. רמברנדט והלוחות. אני חייבת אהיה לשכנע אתכם שהתמונה הזאת היא ממש יוצאת דופן, אבל אולי אתם רואים את זה אפילו ככה. רמברנדט קודם כל משה הוא ממש, התמונה מונוכרומטית, חוץ מהלוחות, היא כמעט בצבע אחד, והדמות שלו היא ממש מתמזגת עם ההר. אין כאן רקע, אין כאן דברים שיכולים להסביר לנו מה באמת קורה בתמונה הזאת. אנחנו רואים את משה, הוא נראה מבט קצת, הוא לא נראה גבר נאה במיוחד, הוא לא נראה... בטח לא שמח, אבל גם בטח לא כועס. הוא נראה מהורהר, הוא נראה קצת עצוב, הוא נראה מודאג, אנחנו לא יודעים. והתנועה שבה הוא מחזיק את לוחות הברית, שאנחנו לא יודעים איך הם נראו, ויש עליהם הרבה פרשנויות, אבל הפרשנויות האלה לוקחות לכל מיני כיוונים, מה הייתה הצורה, מן הסתם לא מעוגלת, אבל מה הייתה הצורה, מה היה הגודל, כמה הם שקלו, איזו אבן זו הייתה, יש על זה הרבה פרשנויות, ורמברנדט בחר את דרכו. ומרים, תשמעו, לא משנה, לוחות מאבן, מאיזו אבן שלא תהיה, זה כנראה צריך להיות דבר מאוד כבד, אבל גם משה נראה כאן דמות גדולה, הוא לבוש בפשטות, יש לו חגורה כזאת, משהו נראה מחבל. הציציות על הראש שלו, זה מזכיר את מה שאנחנו מכירים ממיקלאנג'לו, וזה לא שהקרניים האלה, זה כבר, זה קשור לפרשנות המאוד קדומה הנוצרית לתנ"ך, ש... בוולגטה כבר אירונימוס אומר שהיו לו, שקרן אור פניו, הוא מתרגם שהיו לו מין קרניים, אבל אנחנו לא נתייחס. בואו נסתכל רק איך בחר מיקלאנג'לו לתאר את משה בפסל המרהיב הזה. יש כאן לוחות, אבל הלוחות סגורים והוא מניח אותם לידו. תמונה אחרת שאנחנו רואים של פרדיננד בול, שמחזיק את הלוחות ויורד, אז אפשר לראות שזאת סצנה נרטיבית, יש בה הרבה דמויות, הרבה תיאורים, הרבה אנשים שעושים דברים. התמונה הזאת הוזמנה לבית המשפט העירוני ממש באותם שנים שרמברנדט צייר. יש לוחות ואפילו לא כתוב עליהם כלום, משה יורד, מלאכים, המון דרמה, אבל בעצם האיפוק הזה הרמברנטי נותן לנו יותר. בואו נסתכל עוד אחד. גוסטב דורה גם מרים את הלוחות, מניף אותם, אבל זה ברור לנו, גוסטב דורה זה 300 שנה אחרי רמברנדט, הוא ציורי התנ"ך שלו, ברור לנו שהלוחות האלה הם לוחות שתכף הולכים להישבר, אז אנחנו גם יודעים מה זה. זה משה שיורד בפעם הראשונה, הוא פוגש את עם ישראל רוקד סביב העגל, והלוחות נשברים או מעליהם או שהוא ממש משליך אותם. הנוצרים אוהבים לתאר את הסצנה הזאת, משום שהיא מבטאת את ה... לדעתם, זה סוג של פרפיגורציה, זאת אומרת תיאור מקדים על תיאוריית ההחלפה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עזב את בני ישראל, ואת עם ישראל, ובחר בישוע וממשיכיו בתור ישראל שברוח. אז הם אוהבים לתאר את הכישלונות שלנו, זה דבר שחוזר שוב ושוב בסצנות נוצריות. אנחנו חוזרים לרמברנדט ואנחנו שואלים את עצמנו, מה? זה נראה מישהו שעומד להשליך?
פרנץ לנצברגר, אחד מפרשני האמנות היהודית החשובים בדור הקודם, אומר שמה שרואים כאן זה בעצם הגבה. זאת אומרת הגבהה, והוא חוזר, הוא ממש משוכנע לרמברנט היו קשרים מאוד עמוקים עם היהודים, עם יהודי העיר באותה תקופה, ואז התמונה הזאת מציגה את מה שהוא ראה בבית הכנסת, את הגבהת ספר התורה. כמובן שלא הגביעו את הלוחות, אבל את הגבהת ספר התורה. בואו נסתכל רגע, האם זה נכון? אני לא יודעת, אבל יש כאן משהו שאפשר לומר שאם אנחנו מלחימים יחד את ההגבהה עם הירידה, עם הלוחות השניים, לא הראשונים, אז יש משהו שאתם יודעים שמשה כתב את הלוחות בעצמו, את הלוחות השניים, והשיתוף הזה בין הקדוש ברוך הוא לבין תורת משה, והעובדה שהתורה היא לא רק תורה לגמרי מהשמיים, אלא היא גם משותפת וצריך לעבוד עליה ביחד, מאוד יכול להיות שכאן זה בא לידי ביטוי. כי רמברנט, כל יצירה שלו, יש לה עוד נדבך שאנחנו לא לגמרי מבינים. בואו נסתכל רגע על הלוחות האלה, נקרב את זה ונראה. כתוב ממש באותיות עבריות, אז מי ששואל אם רמברנט ידע עברית, הוא מצייר בחמישה ציורים שלו אותיות עבריות ממש, וכאן זה כמו סופר סתם של אותם זמנים. אגב, חלק מהתמונות האלה זה דווקא בסצנות נוצריות, אבל אנחנו מדברים עכשיו על זאת ועל מנה מנה תקל ופרסין, שתכף אני אראה. אז אנחנו רואים כאן דווקא את הלוח השני, את הלוח החברתי, ונשארות כאן המון חידות. למי היה מיועד הציור הזה? ראינו של פרדינן בול היה מיועד לבית המשפט, ואז זה באמת מובן לנו, כי לוחות הברית הם מקודשים גם לנצרות. כאן אנחנו רואים את המצוות שבין אדם לחברו, אבל בצורה משונה כזאת, שלא תחמוד בית רעך, כאילו לא רק שתי מילים, שתי מילים, שתי מילים, פתאום זה מתפתח. תכף נראה את זה. נשווה, לוחות הברית צרפתיים מאותה תקופה, מחולקים, שימו, 1, 2, 3, ככה זה הקתולים, לוח ראשון 3, לוח שני 7. נשווה, הלוחות ההולנדים, זה אגב היה הקישוט, הציור היחיד שהיה מותר לשים בכנסיות פרוטסטנטיות בהולנד. אנחנו רואים כאן, אני אגדיל את זה, אז הנה משה מציג לראווה את הלוחות, וגם כאן זה כתוב, אין לי תמונה יותר טובה, אבל זה כתוב בהולנדית. הנה גם פה מוצג לראווה, ושוב, את כל הנוסח וכתוב בהולנדית. והנה, מה שכתב רמברנט, אני רק רוצה לחזור שוב, אמרתי שזה כמו סופר סתם, אז רציתי להראות לכם את הלא תגנוב הזה. הבית המוגדלת בספר תורה שלא משאירים רווחים, אז אם מגיעים עם אות לסוף, אז קצת מעריכים אותה. אז כאן הוא ממש עשה פרקטיקה של סופר סתם. מאיפה הוא לקח את זה? אי אפשר להגיד שהוא לקח את זה מבית הכנסת הפורטוגזי, ואני רוצה לגלות לכם שבגלל שאני עורך ציורים באמסטרדם, אז יש לי שם חברים, ולא הייתה לי תמונה ראויה, ושלחתי את שימון, כתבתי כאן שימון סוויסה, כי בית הכנסת סגור עכשיו לרגל שיפוצים, והוא השיג מפתח וצילם עבורי. אז שפו לשימון, אם פעם יראה את הווידאו הזה, אז מגיע לו. אז הנה כאן התמונה של לוחות הברית. הייתי מאוד רוצה להגיד שרמברנט העתיק, אבל הוא צייר את זה כמה וכמה שנים לפני שבית הכנסת נחנך. אפילו אם נאמר שכבר הכינו את ארון הקודש כמה שנים קודם, זה קשה לומר שהוא העתיק, אבל יכול להיות שהיה לו דגם דומה, ואנחנו רואים שזה ממש דומה. קודם כל, כמובן חלוקה לחמישה, אבל כאן יש משפטים שלמים, זה כמעט אחד על אחד. אז הנה עוד הוכחה שרמברנט מושפע מהיהודים ולומד מהם ויוצר איזשהו קשר שאנחנו תכף נעגן אותו בדמותו של משה, של
מנשה בן ישראל. התמונה השנייה והאחרונה שאני רוצה להציג כאן היא התמונה המפורסמת שנקראת משתה בלשצר. בואו קודם נראה מה קורה כאן. זה בלשצר, המשתה הוא עושה אותו עם כלי המקדש. אני אספר לכם את הסיפור בקצרה, אני רשמתי את זה הכי קצר שאפשר כדי שנוכל לדייק. אז ככה, הוא בנו של נבוכדנצר, עורך נשף, מצווה להביא את כלי המשכן למשתה. הפרק נכתב כולו בארמית בספר דניאל, הוא מתאר כרצד יוצאת יד, אצבעות של יד אדם וכותבות על הטיח מול הנברשת. וכשבלשצר רואה את זה הוא מחוויר, אבל הוא לא מצליח להבין מה כתוב שם, הוא קורא לחכמים שלו, מבטיח להם המון פרסים ומתנות, מי שיגלה והם לא יודעים. עכשיו זה מאוד שאלה, למה הם לא יודעים? כי בעצם זה כתוב בארמית, מנה מנה תקל ופרסין, זה מילים בארמיות, אז מה, הוא יכול לבקש את הפירוש, אבל הוא לא מצליח להבין. הפרשנות הנוצרית אומרת שהוא היה מסונבר, אבל הפרשנות היהודית, תכף נראה, אומרת דברים אחרים. קודם כל, תסתכלו איך הוא מתאר, הסצנה הזאת היא דחוסה, אין לנו חלל גדול, יש לנו את יד השם, תכף אנחנו נגדיל את זה, אבל כאן אנחנו רואים כל אחד מגיב אחרת. הצעירה הזאת, שמי שמכיר את הדמות שלה, היא גם מופיעה במשמר הלילה, היא עושה מין איזושהי תנועה של תפילה, של תחנונים כזאת. זה, העיניים שלו יוצאות מחוריהן. האישה הזאת, אתם מכירים את האלה שאומרים, רגע, רגע, מה היה כאן, מה היה כאן? היא בכלל לא רואה. היא בדיוק ברגע הקריטי הסבה את מבטה. וזאת שפחה, אתם רואים כאן? מרוב בהלה, היין מכלי שהוא מבית המקדש נשפך לה על השרבול. אז אני רוצה רק שתראו איך מתארים בשנים האלה, היו עוד תיאורים של משתה בלשצר בהולנד במאה ה-17, אבל תסתכלו כאן על הסעודה הזאת, על הנברשת, זה ככה מראים וזה רמברנט, זה באמת רמה אחרת לגמרי. אגב, זה מהציורים היותר מוקדמים שלו, אז הם נראים ככה יותר מוקפדים. יד השם, מתוך הענן בוקעת יד שהיא נראית אנושית והיא נוגעת, היא מסרטטת את האות הזאת שאמורה להיות נון סופית. עכשיו, עשו רנטגן לציור הזה, עושים את זה להרבה יצירות ובוודאי של רמברנט רוצים לדעת עליהם כמה שאפשר, ואז גילו שהוא עבד על האות הזאת שוב ושוב. שוב ושוב, וניסה לדייק, ועשה את כל הנון, ואחר כך מחק קצת, ואחר כך הזיז את הזווית, עשה כמה דברים, אפשר לדמיין איך מנשה בן ישראל עומד לידו ומסביר לו. אז אני אומר, אני כבר אמרתי לכם, אני לא מאלה שמאמינים שהוא למד עברית, למרות שבאוניברסיטה בליידן, בעיר שבה הוא גדל, וביקר באוניברסיטה כמה חודשים, יכול להיות, למדו שפות שמיות וגם לטינית ויוונית ואולי, אבל מזה קשה להאמין שהוא למד, אז מישהו היה צריך להסביר לו. יתרה מכך, לא כך כותבים מנה מנה תקל ופרסין, מילה, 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 וזאת מילה שמחולקת לשניים. מאיפה הוא לקח את הקונבנציה המוזרה הזאת, שהמילים האלה גם בוקעות מתוך האור, תסתכלו איזה עוצמה של אותיות אלוהיות אפשר להגיד שבוקעות מכאן. אז זה ככה נראה, והוא לקח את זה ממסכת סנהדרין, אין לי ספק שרמברנט לא למד מסכת סנהדרין, שלא הייתה לו חברותה. אבל הוא למד את זה כנראה ממנשה בן ישראל, בואו תסתכלו כאן. יש כמה דרכים שחכמי בבל מסבירים איך יכול להיות ש בלשצר שהוא דובר ארמית לא הבין מה שכתוב. אז כתובות מהסוף להתחלה, חילוף כזה של אטבש, חילוף של האותיות, ושמואל אמר ממטוס מוקפי ארלן, זה מילים שכמובן חסרות משמעות, ורש"י מסביר איך זה היה. מסתבר שמנשה בן ישראל שהיה איש רב פעלים, הוא היה ממשפחת הנוסים שכנראה הייתה ממדרה או מאזור פורטוגל, והם חזרו ליהדות באמסטרדם כמו יהודים רבים באותה תקופה, לאחר שהולנד השתחררה מעול
או לאורך התקופה שבהולנד משתחררת מעול הספרדים, הוא חיבר ספר שנקרא צרור החיים, הנה זה הספר, שנכתב בספרדית, והוא היה מיועד לוויכוח בין דתי על, על, על העניין של הגזרה הקדומה, שזה נוצרים מאמינים ויהודים אומרים שיש בחירה חופשית. הוא רצה להסביר על, על הבחירה החופשית, והוא גם אמר, הנה דוגמה, בלשצר הייתה לו בחירה חופשית והוא לא בחר נכון, ולכן כבר למחרת, היום שבו הקדוש ברוך הוא הודיע לו שנמלאו ימיו והפרסים, פרסים זה הפרסים, עומדים לכבוש אותו, זה קרה כבר למחרת היום. אז הנה כאן, כמו שזה מופיע בספר, אני לקחתי את זה במקור משני, אבל ככה זה החלוקה הזאת. מנשה בן ישראל ידע 10 שפות. הספר הראשון שהוא כתב היה כשהוא היה בן 15. לרב הוא נבחר, ותחשבו, הוא ממשפחת הנוסים, כבר בגיל 18. הוא חיפש את עשרת השבטים, הוא כתב המון ספרים, הוא נסע להיפגש עם קרומוול באנגליה, ובעקבות הפגישות האלה ומה שהוא עשה שם, חזרו היהודים לאנגליה אחרי כמה מאות שנים שהם היו מגורשים. באמת, בן אדם יוצא דופן. רמברנט יצר לו תחרית. וכאן זה הספר אבן יקרה, שזה הספר היחיד שרמברנט אייר. רמברנט לא אייר ספרים, אבל הספר הזה יש לו תחריטים מאוד מעניינים. וכאן אנחנו רואים גם את הלוגו של הספרים שלו, הוא גם היה לו בית דפוס, וזה הלוגו, אמת מארץ תצמח, אנחנו רואים שזה אנגרמה כזאת שאפשר לקרוא אותה בכמה כיוונים, הוא אהב מאוד משחקי לשון ומשחקי מילים וכל מיני דברים כאלה. הרב קוק היה בזמן מלחמת העולם הראשונה, היה בלונדון, שהה שם איזו תקופה, ויש סיפור בעל פה שהפסל מלניקוב הלך איתו לנשיונל גלרי, כנראה שהם הלכו יותר מפעם אחת, והוא מאוד מאוד התפעל שם מהציורים של רמברנט. ומה יש בנשיונל גלרי? נמצא הציור הזה. ואז מלניקוב מספר ככה, הרב קוק אמר לו, כשגרתי בלונדון הייתי מבקר בגלריה הלאומית. לדעתי רמברנט היה צדיק. על זה אני רוצה להטיל ספק, אבל בוודאי שהייתה לו השראה מאוד מאוד מגבוה. התמונות של רמברנט הזכירו לי את מאמר חז"ל על בריאת האור. מדי פעם בפעם ישנם אנשים גדולים שהשם מברך אותם בראיית אור הגנוז. אני סבור שאחד מהם היה רמברנט, והאור שבתמונות שלו הוא האור שברא השם בימי בראשית. יש לי עוד דקה? אחת. אז אני רוצה לסיים ב... משהו שהוא בדוי. אתם יודעים שסופרים הם יותר מהיסטוריונים? כי היסטוריונים אומרים מה שהיה, וסופרים אומרים את רוח הדברים. אז הרופא, הביוגרפיה הזאת היא ביוגרפיה שכתב מישהו, צאצא של הרופא של רמברנט, אבל אני לא חושבת שהיו לו מסמכים אותנטיים שהוא לא חשף בפנינו, אבל הוא כותב קטע מאוד מאוד יפה. תסתכלו קודם כל על יעקב והמלאך. איפה המאבק? איפה המלחמה? נראה לנו שהמלאך הזה הוא ממש מעצים את יעקב. ואם תחשבו על, על הסצנה הזאת, על מה שקרה באותו לילה, אז נראה שבאמת שורה תחתונה המלאך העצים את, את... העיקר הוא לא המאבק, העיקר הוא החיבוק. וחיבוק השורש ח' בית קוף וא' בית קוף הם אפילו קרובים. אז הוא כותב ככה, כשהגעתי למקום, הוא קורא לו על בדיוק את הסיפור הזה, התנועע החולה, הפסקתי, הסתכלתי בו וראיתי איך הוא מרים את ימינו, מאהיל בה את עיניו, אחר כך נעו שפתיו ושמעתיו לוחש, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, אך הוא לא נכנע, והוסיף להיאבק, או כן, הוסיף להילחם, זה רצון האל, כי נוסיף להילחם עד עלות השחר. אחר רצה לפתע להתרומם בבת אחת, אך לא יכול, הביט בי חסר ישע כמצפה לתשובה ממני, ביודעו שלא אשיב לו, ויאמר, לא יעקב יאמר עוד לך, כי אם רמברנט.
ושעה שאצבעותיו הגרומות הזקנות, אגב, הוא מת בן 63, זה זקן של פעם, מלוכלכות בדיו ובצבע צנחו על חזהו, אמר, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. תודה רבה לכם. השיר הבא, אני אשמח שנשיר ביחד. זה בוודאי חלקכם מכירים ונעבור רגע. בסדר? על הקטעים השונים, החלקים השונים בשיר, נזכר, ואז נתחיל. אז יש לנו את הבית ואת הפזמון. אז בבית אני עושה שורה ואתם מונים לי. בואו נזכר רגע איך זה הולך. When Moses went to Egypt land, let my people go. יפה מאוד. אוקיי. אז זה קורה פעמיים בבית, והפזמון זה מילה מילה. So the Lord said, go down, go down. Moses, Moses. אוקיי? נעשה את זה רגע. So the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land, tell all, tell all, Pharaoh, Pharaoh, to let my people go. נעשה עוד פעם פזמון. So the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land, tell Pharaoh to let my people go. מצוינים. סבבה. Go down, Moses, way down in Egypt land, tell Pharaoh, to let my people go.
תודה רבה לתמר, תודה רבה לחגי ויעל, לצופים פה, וגם למי שהצטרף איתנו מהבית. נשמח לראות אתכם באירועים שלנו בהמשך. תודה רבה לניסים אברהים ושי, הצוות שלנו פה. תודה רבה לחגי מפיק הערב, ונסיים עם עוד כמה שירים של תמר, עם טעם של מילות התורה בפה שלנו. My